שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש. היום הסרטון כפיר ואילי הגיעו להתארח אצלי בלייב. האורחים שלנו, אילי מהדקה ה-90 וכפיר אלבז. ובסוף הלייב הזה עשינו טורניר נחש מי בינינו. אנחנו יודעים פה לשחק נחש מי? כן. כן! יואו! טוב! יש! ובקיצור היה אחלה של סרטון. אז צפו עד הסוף ובואו נתחיל. האורחים שלנו, אילי מהדקה ה-90 וכפיר אלבז. אנחנו יודעים פה לשחק נחש מי? אני נגד דולר. חברים, אני אבחר את השחקן הזה. תראה לי גם. רואים? תראה לי. מתי יכול לפתוח עיניים? זה. צריך קודם להראות לי. תראה לי. זה. לא שדע. כן? מי נכנס? גם מי נכנס? טוב, אז אני אתחיל. תתחיל, יאללה, סע. אז בואו נתחיל עם שאלה ראשונה, למה זה תמיד עובד? האם יש לו, ככה, האם יש לו מדים של הפועל חדרה? שים לב לשאלה שלי. בתמונה. בתמונה, רגע, אני אגיד לך... לא מסתכל. אני אגיד לך... לא. אין לו? אין לו מדהים. אוקיי. 1, 2, 3, 4. זה גם, וזה גם. זהו. אין לו מדהים של הפועל חדרה, אוקיי. האם שלך יש מדהים של הפועל חדרה? לא. לא? זה לא... אין לו אמרתי. אז אתה צריך לראות מי שיש לו. מה, אתה לא חכם. אני לא... חמזה שיבלי נכנס על מוסטפא סלאמי. אחי, תראה לאן דוליס עולה עד החצי. איזה טיפש זה. היה לי לו שר שוורץ נכנס. זה לא. יאללה, סבבה. טוב, תורי. האם השחקן שלך, רגע. האם השחקן שלך בעמדות ההתקפה? זה חלוץ כנף. אוקיי. סבבה. האם השחקן שלך בהתקפה? השחקן שלי לא. לא בהתקפה. אז זה לא. אוי, פתאום בחרנו אותו שחקן, אחי. יאללה. יום, אחי, אנחנו מותם וזה. יאללה, סע. לא בחרתי. האם השחקן שלך הוא בעמדות ההגנה? שלנו? כן. תגיד, אתה מטומטם בכוח. כן. אוקיי. וואו, אחי, זה משחק. האם שחקן שלך בעמדות הקישור? כן. כן! יואו. לא, עכשיו תוריד. לא, אני יכול ללחוש פרוע, אבל... לא, אחריי. טוב. וואו. איך אני חוש, דודל? דפוק סנייפ. דפוק ניחוש, אחי. האם זה אילי תומר? לא. יש! האם השחקן שלך לובש מדים אדומים שחורים בתמונה? כן. רגע, לא, עוד לא. עכשיו תורי, אם אני מצליח נחש? סע. וואו. פרצות תריסי! מה אתה עושה? סלקה. זה לא זלקה, זה מגבו. מה מגבו? אני לא יודע, אני לא מבדיל, כי לא רואים כלום בטלוויזיה. מה עשיתי? זה גרוע, אלוהים. טוב. אני... דפוק סנייפ. טוב, זה תום עיידה. אני כבר גיליתי שדולב בחר את תום עיידה הקשר שהגיע אלינו מאיפה? מרמת גן. כן. מרמת גן. עכשיו דולב, אם הוא מנחש... יאללה. יו, אחי, מי תיקח? דפוק סנייפ. אהבתי פרחת? טוב! יש! אני רוצה עכשיו, יש! יו, חבר'ה. אני רוצה נגד דולב, תן לי נגד דולב. יאללה, אהבתי פרחת. דקה מה... נו, תעצור רגע. הזמן...
טוב, תחזיר לה מקודם. זה הם רואים. 4 דקות. יקרה נס בשביל שחדרה תעשה 2-1, אפילו לא 2. זה מי שבחרתי. תראה. שחור, בלי, חדרה בלאומית. קוראים לו... היי. אלמוג גימרן. טוב, יאללה. האם השחקן שלך הוא בעמדות ההגנה? רגע. הוא בעמדות ההגנה? וואלה לא. אבל למה אתה שואל? מעניין אותי. זה לא, כן. זה לא. לא, זה בעיטות לצ'יטינה בקמבוטי. לא. כמה מוריד, אחי? כולה אמרתי לך שזה לא בעמדות ההגנה. כמה שחקני הגנה יש? נגמר הזאת. לא יודע. האם השחקן שלך בעמדות ההגנה? לא. אתה יודע שמקודם דפקתי לזה. לא, הוא בעמדות ההגנה. השחקן שלו. כן? כן? לא. מה לא? כן. תגיד לי מה אתם עושים. טוב. יאללה, נו. האם השחקן שלך הוא קשר? לא קשר? כן, הוא כן. זה לא. אתה לא. קליימן, בוא תעזור לי. help me. מה? מישהו מפה בעמדות ההתקפה? אמרתי שהוא קשר. עמדות ההתקפה? שאלת אותי אם הוא קשר, אמרתי כן. נו, אני מוריד את ההתקפה, הוא מפגר. זה התקפה? זה התקפה? רגע. אתה יותר חשוב. מה יותר חשוב? יאללה, נו, תגיד לו. זה התקפה? זהו, כל השאר קישור. גם. האם השחקן שלך בעמדו בעצם מגן? כן. הוא מגן. אני דופק סנייפ מטורף של החיים. האם השחקן שלך של שרל כהן? לא. שראל. כן. חיים סילקס? אם בדיוק נתעשה 3-0. טוב. התקפה של בני יהוד, התקפה מסוכנת. הנה בא 3-0, אבל... אורים מגבו. אומרים מגבו. נו, יאללה. דקה 50, תוספת הזמן נגמרה. מה יאמר השופט? האם נגמר המשחק? האם לשחקן שלך יש מדים של הפועל חדרה? והמשחק? עדיין ממשיך, דקה. תבדוק. נגמרה תוספת הזמן. המשחק עדיין ממשיך, התקפה האחרונה לחדרה. זה יאלי שבו. אני דופק סנייפ. מופל. פאול אחרון הוא לחדרה. דופק סנייפ, רגע, תן לו לדפוק סנייפ. אני דופק סנייפ. ממש טוב. יואו! האם השחקן שלך זה אופק גלר? כן! 2-2 ניצחתי. אתם לא טובים. אני. עושים. מה, זה דוד דגו? לא, אני. מה? אתה כבר התחלת. תגיד לי, נו. כבר התחלת. אבל אני פחות טוב. יופי, אני מתחיל. קיצר. האם השחקן שלך... כן. מה כן? מה כן? רגע. נו, יאללה. בסדר, סליחה. האם השחקן שלך הגיע מקבוצה בצפון? לא יודע. מה? לא. איפה אני יודע? לא. קיצר, האם השחקן... לא, אל תגיד לי. לא. שאלה אחרת. האם השחקן שלך לובש את המדים של חדרה? לא. לא? וואי. אחי, למה אתה גונב את השאלות? שמע, באמת יש משהו. יואו. יאללה, סף. האם השחקן שלך לובש את המדים של חדרה? לא. זה מדהים? אה? המדים של חדרה? לא. שניהם דוד דגו ולא שמרי. האם השחקן שלך לובש מדים אדומים? לא. האם השחקן שלך לובש מדים בצבע שחור? לא. האם השחקן שלך לובש מדים בצבע כחול?
לא, הוא לא לובש, הוא לא לובש. האם השחקן שלך לובש... רגע. נו, תן לי כבר. נו, יאללה. השחקן שלך לובש מדים בצבע אדום? אוקיי. האם השחקן שלך הוא בהגנה? לא. הוא לא. יואו, רגע. יואו. ניחוש ברור? לא, עכשיו תורו. יאללה, נסה. אני יכול לעשות ניחוש ברור. בסדר, יאללה, תעשה. אני אומר, תשאל שאלה, יש לו 50%, אבל עדיף לך לשאול שאלה, כי אין לך כמעט סיכוי. שתוק. ואם הוא ייתן, דווקא אין לך סיכוי לנצח. נו, יאללה, נו. שאל. אני לא מאמין. מה? מה? פקיסטאי. מה? אחי! ואני אני ניחש. רגע, אפשר לתת את הניחוש שלי? כן. נאמן שושן. כן. יואו! אשכרה! יא פרוט! יאללה, תסיים את היד, דופק. אני מראה להם. די. אין לו זוג. מוחמד השחקן שלי. אבו פאני. חברים יקרים, זה השחקן שלי. מוחמד אבו פאני. אפשר להסתכל. מצא משותף. יאללה. אם השחקן שלך בעמדות הקישור. לא. לא. נו, אנחנו בלייב. שלומית, בונה סוכה. יאללה, מישהו שם בהתקפה. הוא קושה. הוא בהתקפה. זה לא עיניים בצ'ושי, נכון? לא, זה לא מישהו שם. אז שקט. שתוק. בשביל מה אתה עוזר? ככה כל פעם שאתה עוזר. תורך. תורי. האם השחקן שלך הוא שחקן זר? די חבר'ה, תזיז אותו לצד. האם השחקן אנחנו רוצים ריקוד. האם השחקן שלך הוא שחקן זר? מה? השחקן שלי? מה? אני צריך לראות. הוא לא זר. אבל אתה לא, תשב פה, אני רוצה כמוני. לראות מלמעלה. מה? אחי, איזה שאלה גרועה, אתה רק מוריד 3. וואו, איזה שאלה גרועה, קליימן, באמת. זה גזען. אני... נו, אין בזוז! אני מנסה לראות. אוי. האם השחקן שלך זה לא מגיע הוא בעמדות ההגנה? בעמדות ההגנה? לא. אוקיי. לא, אני לא משחוקה. אני רואה כל כך הרבה, למרות שיש לי תחושה שאני יודע מי זה. מי? שמע, יש לי שאלה אחת טוב, יאללה. האם השחקן שלך בעמדות הקישור? כן. רגע, זה כולל ילם ושושן. מה? כולל לא, ילם לא, ושושן. לא התקפה. בקישור? כן, אתה אמרת שהוא קישור. לא כן, זה התקפה. כולל. אותו. השקט. אף אחד לא כולל לא. ליאור רוגה כן, אלמוג גמרן לא. מנשה זלקה כן. נועם שמש לא. תום עידה כן. חגני לא קשור. אורגן סיטבון לא קשור. ספיר איתך לא. עבדי פרחת לא. זה לא. זה לא. וזה לא. סבבה. האם השחקן שלך בעמדות החלוץ? זה מחשיב גם את נתנאל חגני. לא. בעמדות ההתקפה. חלוץ. חלוץ? של חלוץ. כן. זה מחשיב את נתנאל חגני וכל מי שיכול לשחק חלוץ. טוב? הוא בעמדות החלוץ. נו, הוא בעמדות החלוץ? כן. הוא מוריד 1-2. אשר. לא מורדתי את נועם שמש. כן, אתה שמש. אתה אוהב את הירח. שקט. איפה ג'ורדן? לא יודע, שקט רגע, איתי, נו, אתה מפריע, אתה כן, מפריע. כן, כן, די. טוב, עכשיו אני שואל. האם השחקן שלך לובש מדים של הפועל חדרה? כן. כן. זה לא. זה לא. זה לא היה שאלה כזאת טובה. יאללה. האם השחקן שלך לובש מדים של הפועל חדרה? שחקן שלי? לא. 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 זה כן. זה לא. וואו, איזה שאלות לא טובות. אוקיי. האם השחקן שלך יש לי שאלה טובה. בצבע שחור? אני שואל, באמת. זה לא, אוקיי, זה לא. האם השחקן שלך הוא... לא. הוא חלוץ טבעי, זאת אומרת, אנסוני או ניר עזריה, וכאילו זה בין שניהם. כן. הוא בין שניהם? וואו. יאללה, עכשיו רגע, שקט. אין לו למה, כאילו. שקט רגע. האם השחקן שלך... רגע. האם השחקן שלך הגיע מחוץ לארץ? לא. איזה שאלה מקבוצה לחוץ לארץ. זה לא. זה ליאור רוגה? אחי, קודם כל אתה לא יכול, תביא תורים. מה? רגע. אתה עוד לא יכול. נו יאללה. האם השחקן שלך זה אנסוני פריאס? לא. שאלתי מפגר. שקט. האם השחקן שלך
יש לו שיער מטולטל. לא. זה סרט! עוד לא, אתה לא יכול לחשוב לתורים, האם השחקן שלך זה ניר עזריה. אבל אני אמרתי קודם, אחי. לא, אתה לא יכול לשאול, אם אתה שואל שאלה, אתה צריך לעשות סנייפ. עשיתי סנייפ. לא עשית, שאלת שאלה. שאלתי שאלת אם עכשיו הוא מטולטל. אבל אם הוא עושה ונשאר לו אחד אחרון, זה עדיין נחשב. לא, גם לי עכשיו נשאר אחד אחרון ששאלתי. אבל מה הקשר? אני שאלתי קודם, אחי. לא, אני שאלתי לפני. אתה הגעת קודם לשניים. אחי, גם אם נשאר אחד, קודם כל השאלה שלך, ואז, אתה מבין? אתה לא יכול לשאול שאלה וגם אחר כך לעשות סוג של שניים. מה, זה לא בקיצור הוגן. ניצחתי, אחי, ניר עזריה. זה לא הוגן. זה המשחק. זה המשחק, אחי. טוב, אבל אם אני עד עכשיו ניצחתי את הכל, לא יודע, כולם פה רואים, באמת. יש לי בדרך. טוב. זה השחקן שלי. קליימן, כאן נחש אותו. תראה עליי, אז יאללה. האם השחקן שלך... אני מתחיל. לא, אני... האם השחקן שלך עם מדים של הפועל חדרה? כן. האם השחקן שלך עם מדים של הפועל חדרה? כן. האם השחקן שלך בעמדות הקישור? לא. האם השחקן שלך בעמדות ההתקפה? לא. דוד אגו נחשב? כן. לא, הוא לא נחשב התקפה. נחשב קישור. שאלתי. נועם שמש נחשב? לא, לא שמשהו בזה. התקפה. האם השחקן שלך הוא בעמדות ההתקפה? לא. האם השחקן שלך הוא בלם? כן. האם השחקן שלך הוא בעמדות ההגנה? למה? בוא רגע שאלה. האם השחקן שלך הוא... חכה רגע. אבל תענה לי, האם השחקן שלך בעמדות ההגנה? נו, כן או לא? קליימן השחקן שלו בעמדות ההגנה? להגיד? כן. חכה רגע, זה כל הבלמים? כן. רגע, להגיד? לא, מה לא, יש פרנסון זה סדר. הוא גם בלם. ואורן סיטבון. לא יודעת מזמן. אורן סיטבון הוא... טוב. אבל לא רלדית כלום. האם בעמדות ההגנה, קליימן? האם הוא... כן! מה כן? כן! טומטם! איך כן? עזוב, אין לי ככה. האם הוא בעמדות ההגנה? לא. בלם. לא. חד משמעית לא. אלוהים ניסה... אז אתה צריך לעשות סנייפ. איזה סנייפר? לא. לא, זה לא מה שהרמת. זה ניקולה ג'וקוביץ'. זה ניקולה ג'וקוביץ'. יס. למה אמרתי שבחר שחקן גרוע? כי כאן נחש אותו. כן. כי הוא שוער.